בואו ככה נצא לדרך. בימים הקרים האלה, מה שבאמת חשוב, זה קודם כל לשים לב שחם לי מספיק, שכפות הרגליים, הקשר שלי עם האדמה, גם חם שם, חלק הזה מאוד משמעותי, שלא נכנס קור מהגב, שנעים לי, שנוח לי. אנחנו מתחילות בכפות רגליים פתוחות ברוחב של אורך רגל. אם אני בישיבה, אני אשב, וגם פה אני אשים לב לעצם הזנב, שאני ככה מחפשת שתשקע, שתימשך למטה. דימוי של כמו חוט עם משקולת. חוט שקשור לעצם הזנב, ובקצה שלו יש משקולת, והוא מגיע לרצפה, ככה יכול מאוד לעזור לאימבודימנט, לעיגון של התחושה הזאת בגוף. מהעבר השני יש לנו התארכות מהקודקוד מעלה אל השמיים. הקודקוד בחלק המעט אחורי של החלק העליון של הגולגולת. וכשהוא נמשך למעלה בחוט בלתי נראה, הסנטר מעט ישקע מטה ויתכנס פנימה. אז למעלה זה עולה, למטה זה יורד, ממש פותח את חוליות עמוד השדרה. נראה ככה איך אנחנו מביאות תשומת לב פנימה לגוף, שמות לב לנשימה, ובו זמנית משני צידי עמוד השדרה בעצם מתארכות מהקודקוד אל השמיים, ושוקעות דרך עצם הזנב מטה אל האדמה. לפרוס את כפות הרגליים אל הקרקע. נתחיל פשוט בתנועה רכה מצד לצד. כשאנחנו מתחילות, אני מזכירה, מתחילות בקטן. מצד לצד. זה אומר שהאגן יחסית נמצא בהתאמה עם הברכיים ועם כפות הרגליים. אני רוצה לשים לב שהתנועה היא לא מלמעלה ומהמותן, אלא הברכיים כפופות, והאזור של המותן נע ומניע את הזרועות. הזרועות הן פועל יוצא של התנועה. תנועה נעה מהמרכז. באופן כללי, את כל התנועות אנחנו נרצה לראות איך הן נעות מהמרכז, משקל שווה על שתי כפות הרגליים. זאת אומרת שאני לא מעבירה משקל מצד לצד. לאט לאט עם הנשימה, אם אני יכולה אפילו לרכך כל רצון שהוא. את הרצון שזה יהיה מדויק, ואת הרצון שזה יהיה טוב, ושאני אגיע הצידה ואני אצור פיתול, ממש אם אני יכולה עם הנשיפה ממש לנשוף את כל הפושינג הזה, את כל הדרישה. צד לצד אני שמה לב לפיתול העדין שקורה. כן. זרועות ארוכות, משוחררות. ונחזור אל המרכז. אני מחפשת כל הזמן את הציר הזה. הציר, ברגע שהוא פתוח, חיבור מהשמיים, קודקוד, דרך הגוף, דרך החוין, דרך הרגליים, דרך כפות הרגליים. כשאני מסונכרנת עם הציר הזה, האנרגיה יכולה לזרום, הריפוי יכול לקרות, האיזון והוויסות קורה מעצמו. אז אנחנו סומכות על הכוחות האלה, אנחנו מאפשרות לו את התנאים המיטיביים. נפסק פיסוק רחב יותר, ניקח את הידיים לצדדים, מרפקים כבדים, כתפיים רכות, כפות ידיים פתוחות פונות אל האדמה. כאילו אני נשענת. גם פה הברכיים קפיציות, עצם הזנב משוחררת, ואני אפנה אגן ימינה בקטנה, ושחרר את האמות.
אם אני אראה את זה מאחורה, אז אנחנו ממש מפנות מאוד בעדינות את המותן. שימו לב שאני לא מפנה את האגן כולו, כי זה יוצר פיתול ועומס בגב התחתון, אלא ממש מפנה רק את המותן. מנדנדת, מניפה, כן. מניפה מעלה, משחררת. מניפה מעלה, משחררת. פותחת לצדדים, משחררת. פותחת לצדדים, משחררת. כן, בדיוק. עם נשימה. מאוד עדין, מאוד קטן, זה נראה גדול עם הידיים. התנועה הפנימית היא מאוד עדינה מהמותן. ולאט לאט חזרה למרכז. מצוין. ניקח נניח את הידיים על אזור הדאנטיין, נשחרר סנטר מטה לכיוון בית החזה, ראש כבד. שוב אני שמה לב לציר המרכזי. ועם נשימה, אנחנו נגלגל את הראש באופן מאוד מאוד עדין לצד אחד. אין צורך לקחת את העורף אחורה. בעיקר התחושה היא של ראש כבד, שאיפה כשאנחנו פותחות, נשיפה כשאנחנו סוגרות, ולאורך כל התנועה נשמור על השיניים צמודות, לא בכוח, רק נוגעות, כדי לשמור על חוליות הצוואריות, וצד שני, שלא יידחסו. לשון נחה בעדינות על החך העליונה, או העליון. אחרי 3 פעמים, כשהסנטר בבית החזה, אנחנו לאט לאט מעלות את הקודקוד חזרה אל השמיים. יופי. זרועות קדימה ונשחרר. בדיוק. אני אפילו לא צריכה להעלות את הזרועות מעלה מדי. כן. אני מקפיצה. טק, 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 טק. כן. כן, ממש מזמינה את הגוף שלי להתעורר בעדינות. תחשבו איך הייתם רוצות שיעירו אתכם. אחרי שאתם לא רוצות שיעירו אתכם, אבל אם צריך להעיר, איך הייתם רוצות שיעירו אתכם? במין, כן, עם עיניים טובות, בעדינות, לאט לאט. יש זמן. אפשר להדליק את החיוך, שהוא כמו להדליק את האור מבפנים. להניח עיניים טובות על כל מה שקורה בדיוק כמו שהוא כרגע. לאט לאט. נשחרר את הזרועות, נאפשר לתנועה אפילו להסתיים מעצמה. נותנת לה את הזמן. כן, עד הסוף. אנחנו נשלב אצבעות. נשלב את האצבעות. נרים מרפק שמאל וניקח אותה אחורה, מעט נפתח את האגן ונוריד את המרפק. נחזור למרכז, כתף ימין, מרפק ימין, סליחה. אחורה וחזרה. אנחנו בעצם יוצרות איזו תנועה של 8. אם מתאפשר לי להישאר עם המשקל במרכז. האגן ייפתח אחורה עם התנועה. אם אני יכולה שהמרפק יעלה, ולא בהכרח כל הכתף, אלא רק המרפק. ומרפק עולה, מרפק יורדת. כן, כל החלק של אזור השכמות ומרכז בית החזה נפתח עם נשימה פתוחה. יופי. נחזור למרכז ובואו נראה אם מתאפשר תנועה הפוכה. קדימה,
מרפק עולה מאחורה, חוזר, כן. ממש, לא צריך לקחת אותו קדימה מדי, בעיקר אני שמה לב לתנועה שמתלווה באגן, תנועה של 8. כן. עכשיו אני יכולה גם לשחרר את פרק כף היד. אני לא חייבת להשאיר את החיבור ישר, אלא כן יש משהו שמתחיל, כן, מרגישות את זה? ממש התנועה קצת משתנה, ובעצם אני יכולה לגלגל בדיוק אזור המפרק, כן, מצוין. ולאט לאט נחזור למרכז, נשחרר את הזרועות, נפתח את כפות ידיים, מרכז כף היד, יש לנו את הלאו גונג, שער האש, נקודה שממש מחוברת ללב ולחזה. אנחנו נרצה להשאיר את הנקודה הזאת פתוחה או בתשומת הלב שלנו. אנחנו נפנה את כפות הידיים בגובה השרעפת כלפי האדמה, ורק נשחרר מעלה מטה. נשחרר מעלה מטה, כמו לנער כזה מגבת, סמרטוט. כשאני מכוונת לאזור מסוים בגוף, אנחנו מכוונות עכשיו לכפות הידיים, אני רוצה כן לתת מקום גם לשאר הגוף. זאת אומרת, זה לא שהגוף עכשיו בסטופ ורק זה זז. כל הגוף יושפע, ואני רוצה לשים לב להשפעה הזאת, כן? החיים שלנו זה קשרים, יחסי גומלין, וגם כאן זה כרגע קורה ואני רוצה לשים לב לזה. אז אנחנו נשחרר את פרק כף היד, מרכז כף היד פתוח. יופי. ומכאן אנחנו נפנה כפות ידיים אחת מול השנייה, וננער פנימה והחוצה. כן, מנח, קצת כמו איזה כלב ים כזה. ממש פנימה והחוצה, כן. כן, אנחנו גם נשים לב אם אנחנו נהיות ככה יותר מדי רציניות בתוך התרגול. זמן לחייך, לרכך. קשה מאוד לרכך ולעזור כשאנחנו נורא רציניות. אז נשימה עוזרת, וחיוך, והתבוננות פנימה, וריכוך, כן. נשחרר את כפות הידיים. נפנה את כפות הידיים מעלה, כאילו אנחנו קוראות ספר, ונשחרר, כן, קדימה ואחורה. כמה שיותר פרק כף היד משתחררת, רוצה לאפשר לאצבעות אפילו, להשתחרר, נשחרר, ונפנה עכשיו גב כף יד לגב כף יד, ושימו לב שאתם לא נכנסות לאיזה מנח נורא לא נוח, זה יכול להיות ממש בגובה השרעפת. בגובה השרעפת, כפות הידיים פונות החוצה, ואני רוצה לנער, כאילו אני מנסה להרחיב, כן? אבל רק מכפות הידיים, לא מהמרפקים ממש, רק מכפות הידיים, בדיוק. נשחרר, נוריד למטה, ניעור פרי סטייל. אפשר ממש להרגיש איך אני מנערת את כפות הידיים, מנערת את האמות, מהאמות מטה, מנערת מהכתף את כל ההדק הזה. משחררת אותו, מנערת אל האדמה. אולי אפילו שמה לב לשכם, לזה שהזרוע מתחילה מהשכם ומבית החזה, ואני מנערת ומרגישה את הניעור מאזור השכמות, כתפיים, מרפקים, פרק כף יד, מנערת. יופי. מצוין. נעשה מתיחות עדינות לאזור, אנחנו נחבר את כפות הידיים, נשלב אצבעות, סליחה, עוד לא נשלב אצבעות, רק נחבר כפות ידיים, אצבעות פונות מעלה ואנחנו שוקעות עם בסיס פרק כף היד מטה עד שנרגיש מתיחה עדינה. ניקח 2 נשימות ונשחרר. נפנה אצבעות קדימה, נמשוך אלינו, אל אזור השרעפת, עד שנרגיש מתיחה עדינה. ניקח 2 נשימות, כתפיים רפויות, ונעזוב.
אצבעות פונות מטה אל האדמה. נמשוך מעלה אל אזור השרעפת. מתיחה עדינה, 2 נשימות. נעזוב. נסובב נפנה אצבעות פנימה. זה טיפה קצת מורכב, כמה שפחות להפריד את כפות הידיים, ואני דוחפת את בסיס כף היד מעט החוצה. מרגישה מתיחה עדינה ועוזבת. נשלב אצבעות, וקצת בדומה למה שעשינו עם הכתפיים, רק שהפעם נתמקד בפרק כף היד. נגלגל את צד אחד, נגלגל צד שני, וננער. יופי, מצוין. ניקח את יד שמאל, נעלה אותה מעלה, כף היד פונה ימינה, נתארך מהשכם, מהמותן, שאיפה, נשקע ימינה. היד לא צריכה להיות מעל האוזן, היא יכולה להיות מעט קדימה. נפתח חזרה, נשלח את יד ימין, מעלה, כף יד פונה שמאלה, שאיפה, ואני שוקעת. נעשה את זה עוד פעם אחת לכל צד, ושהפעם ההזמנה היא שוב להתארך ממרכז הגוף, לא רק מהכתף, ממש להרגיש את ההתארכות ממרכז הגוף. נשיפה, הפעם אני רוצה גם להתארך מטה, מהמותן, דרך כף רגל, שמאל אל האדמה, להרגיש שאני מתארכת מטה. חזרה, מטה, נפתח את יד ימין, שאיפה מעלה, התארכות ממרכז הגוף, התארכות אל הרגל, נשיפה, מתארכת לצד, מתארכת מטה. יופי, ממש רך, חוזרת למרכז, מנערת, משחררת, מצוין. נחזור למרכז, ניקח אפילו רגע, נניח את הידיים על אזור המותן, נגלגל את אזור האגן, ממש במעגלים, נפתח אותו, ממש דמיינו שאתן בתוך איזה חישוק או בתוך איזה חבית, ויש מין, ממש אני רוצה להיות עם אזור רצועת האגן, ממש לאפשר לה להגיע אל הדפנות הפנימיים של אותו חישוק חובק מצד שני. מאוד נעים באזור של החיבורים, מפרקים. חזרה למרכז. וניקח משקל, נעביר משקל לרגל ימין. נמצא את המרכז, את שיווי המשקל. ניקח את כף רגל שמאל ונגלגל. נגלגל קרסול, ברך ואגן. שימו לב שלא צריך לעשות איזשהו עמידה במאמץ, אלא למצוא את שיווי המשקל, לרכך, להישען על הירך של רגל ימין וצד שני. למרכז, צד שני. נגלגל. אני מגלגלת סביב הקרסול, סביב הברך וסביב האגן, צד שני. ומשחררת. יופי, בואו ניקח נשימה עמוקה, נאסוף. רגע את כל היום היפה הזה, גם אם אני בפנים. ממש נאסוף את השמש, את הבהירות, את האדמה ההלכה, את הפריחה שמתחילה. ממש נזמין את כל היופי הזה, את כל כוחות החיים האלו, פנימה.